שלום רב וברוכים הבאים לחוף גורדון, המחזור השמיני של ליגת קורונה פוצ'י וולי 2011. במשחק הראשון נפגשות קבוצת עוד גביע לארון של הרי גילרוביץ' וחוזה אנריקה עם קבוצת YBD גלקטיקוס של שרון מישן וניר אוסוטה. אם אנחנו ננצח את המשחק הזה, סביר להניח שאנחנו אולי נברח ממאבקי התחתית. אני מקווה שאחרי המשחק היום על הלוח אנחנו נרשום ניצחון ראשון, וזה יהיה סימבולי, כי לבחור צ'יק פה לידי יש מולדת 28, אז אנחנו מקווים לחגוג ניצחון ראשון ולהעניק מתנה יפה לניר. אריק עכשיו, אנריק כדור קצר והכדור שלו בפנים. אנריק ממסר. שרון עכשיו מגיע לכדור, אבל הכדור שלו קצר ולא גרשת. ניצחון במערכה הראשונה לעוד גביע לארון. ב-10-10, חילוף בצדדים ונקודת הכרעה למשחק. והכדור של שרון יוצא החוצה, וזה ניצחון לעוד גביע לארון. בוא נאמר שהרמה של המשחק לא התעלתה יותר מדי, בוא נאמר שלא אפלי הפוני מהרמה של המשחק, למרות שאין לי הרבה פוני, אבל היה חשוב לנצח 2-0, לברוח מהתחתית, ואולי ננסה לברוח גם עם משחקי הצלבה של הפלייאוף התחתון. במשחק צעיר מותח ומסקרן נפגשות קבוצת קרישי החול הפעם עם סן מנחם ומאור קנדיל וקבוצת שמשוניה של ירדן זלוף ואנטון יושין. שלום, שהלך לי אתמול הודעה שנתפס לו הצוואר. נאלצתי לצלצל לסן ב-12 בלילה להגיד לו אתה משחק איתי מחר, ואנחנו נעשה את העבודה בשביל שלום. שלום, שחקן מאוד חשוב לקבוצה הזאת, אבל עדיין אנחנו לא משנים שום דבר, ממשיכים אותו דבר. ננסה לשחק כמו שיחקנו שבוע שעבר, שבאמת הרגשנו שהוצאנו מעצמנו את המיטב, וננסה להמשיך ככה. גיחה חזקה של אנטון, והכדור שלו בפנים. כדור קצר ונמוך של אנטון, לא מספיק טוב. 17-15, לקרנף פרישי החול. על המערכה הזאת, אם הם יקחו את המערכה, ירדן, אנטון עכשיו, אוויר. והכדור של ירדן ברשת, וזה ניצחון במערכה הראשונה, לקרנף פרישי החול. עולה פתחה עכשיו תבוא מאור ושק את אק! תודה רבה של מאור! איזה שחקן נפלח! כדור של סן לנקודת הכרעה למשחק! והכדור של אסון בחוץ! וזה ניצחון! לקרנף פרישי החול על שמשוניה! במערכה הראשונה שחקנו קצת לא טוב, אני לא הייתי במשחק, אבל סן לקח את המשחק על עצמו במערכה הראשונה. במערכה השנייה פתחנו פער, שלום תמך בנו מהצד, ועשינו את זה קל. הוא במשחק השלישי פוגש את קבוצת פגסוס, את קבוצת טרייד מוביל. אני שמעתי שיש לכם נסיעה בקרוב, אתם הולכים לייצג את ישראל בתחרות בפורטוגל, ספרו לנו קצת על זה. אירופה, פורטוגל. אליפות אירופה, פורטוגל, קיבלנו הזמנה, והספונסר שלנו, טרייד מוביל, סייע ועזר לנו בכרטיסי טיסה, ואנחנו מודים להם. מקווה שנייצג את המדינה בכבוד, נחזור עם תוצאות טובות. קבוצה ישראלית חזקה מאוד, ואני מקווה שיהיה להם הצלחה גם בהמשך, שבפאנל פורים הצליחו לעלות לגמר, ואני מחכה לאושר שיחזור, נחזור להיות שחקן יותר טוב. יהיה נגיחה לכיוון גל שמחזיר את הכדור ועושה נקודה, יופי של נקודה של גל, 17-16 לפגסוס, נקודת הכרעה למערכה הראשונה, אפשר להגיד שזה מפתיע. והכדור של אמיר של ליאור לופר, ניצחון במערכה הראשונה לפגסוס. וניצחון לטרייד מוביל במערכה השנייה, כשהם נותנים גז, אף אחד לא יכול לעצור אותם. אז
14-2 לטרי מוביל נקודת הכרעה למשחק. וזה ניצחון לטרי מוביל לשלוש מערכות. קרה במערכה הראשונה. זלזול. זלזול. באנו לא מוכנים כמו שרובעים מכל משחק. רק נלמד מזה לקח. ובזאת הסתיימו משחקי המחזור השמיני של ליגת קורונה פוטשי בולי 2011 ולהלן תוצאות היום. המשחק הראשון מנצחת קבוצת עוד גביע על הארון את קבוצת YBD גלקטיקוס בשתי מערכות. קבוצת הריות גורדון מפסידה בשלוש מערכות ליהלומי ביצ'אצ'י. קבוצת נגב אלת עוברת בשתי מערכות את מעיין לגן. קבוצת כוכבי שביט מפסידה 2-0 לקבוצת מועדון הריץ'. קבוצת קרישי החול מנצחת בשתי מערכות את קבוצת שמשוניה. קבוצת רדמוביל מנצחת בשלוש מערכות את קבוצת פגסוס. וקבוצת וילדה חיי עוברת בשתי מערכות את קבוצת קרפצ'יו בר יונייטד. בתום המחזור השמיני, טבלת הליגה נראית כך. במקום הראשון נשארת קבוצת יהלומי ביצ'אצ'י. במקום השני עולה נגב אלת על חשבון קבוצת רדמוביל שיורדת למקום השלישי, ובמקום הרביעי חולקות קבוצת קרנף קרישי החול וקבוצת מועדון הריץ'. הצטרפו אלינו למחזור התשיעי של ליגת קורונה פוטשי בולי 2011 בשבוע הבא, יום שישי, 19 באוגוסט, ועד אז ששבוע נהדר ולהתראות.